לנציבות תלונות הציבור מוגשות בכל שנה תלונות רבות על הרשויות המקומיות. 22% מהתלונות שהתקבלו בנציבות בשנת 2019 עסקו ברשויות המקומיות. בני הזוג אלקרינאווי פנו לנציבות בתלונה כי מעקלים איתם עיריית באר שבע, באו לביתם בהפתעה ודרשו מהם לשלם 1,800 שקלים בגין דוח חנייה שנרשם על שם רכבם בסך 100 שקלים בלבד 10 חודשים קודם לכן. לבוא להפתיע באדם, לבקש ממנו לשלם את החוב שהוא לא מודע אלו, זה היה כנס של 100 שקלים, וביום הראשון שידענו עליו זה היה כשהגיע הכנס הזה ל-1,800 ש"ח. נאלצתי לפנות לנציבות תלונות ציבור, והאמת היא קיבלתי מענה מאוד מהיר. אנחנו פנינו לעירייה והצבענו בפניה על כך שיש לבחון האם הוצאות הגבייה הן סבירות. גם ילדים בבית שהם נכנסו למצב של אלם מכל הסגנון הזה של שוטרים בבית ושל אנשים שמאיימים. כשקיבלנו את תגובת העירייה, זה גרם לנו לשמחה גדולה וסיפוק גדול. שמחתי לבשר למתלונן שהצלחנו לסייע לו להשיג למעלה מ-1,000 שקלים את הסכום שנקבע ממנו שלא בצדק. כל הצלחה כזאת של תיקון ליקוי שהעירייה עצמה או גוף אחר הבין שהוא עשה טעות והוא הפיק לקחים ותיקן אותה, בסופו של דבר המטרה שלנו כאן לגרום לו לעבוד תקין, לעבוד נכון יותר. הנציבות בודקת כל תלונה ביסודיות וברגישות. תיקון ליקוי בעקבות ברור הנציבות בנוגע לתלונה פרטנית מסייע למניעת הישנות ליקויים דומים בעתיד ומשמש מנוף לשיפור המנהל הציבורי כולו. נציבות תלונות הציבור, תמיד כאן, למען כולנו.